תכנון מסלול מצפת לכנרת. פה אפשר לצאת מאזור התעשייה, ללכת עד המעיין פה. אחרי זה יורדים פה בשביל לכיוון נחל עמוד, ופונים שמאלה. והולכים את כל זה, את כל זה. ממשיכים ישר פה. עוברים את כל ההר פה. פה צריך להפעיל GPS ולא לטעות בכיוונים. פה אפשר לעבור דרך המסלול פה. מינה. עוברים כביש 85 וממשיכים פה. ממשיכים ממשיכים אז מגיעים פה להרים כאלה, כאילו זה הרים יפים. אוקיי, פה זה הכי יפה, מה זה מערה? וואי, פה זה נראה לי הכי יפה, אבל אתה עובר בין הערים. אוקיי, פה עוברים עוד כביש. מגיעים לפה, עוברים דרך כל השדות, מציינים את כל היופי. אחרי זה עוברים את הכביש 90 ומגיעים לכנרת. גם אם אנחנו מוצאים את התיקים והולכים להתרחץ. הטיול התבצע ביום ראשון, אני ואיגו. ביי.